כ-1,500 בני נוער חיים כיום בהר חברון. 3 מהם הצטלמו לסרט שלנו, בזמן שהם נוסעים באוטו עם ההורים שלהם. אני צריכה להתרגל לאוטו אחר. מה הולך, גברת שרה? והערב הם ידברו על אלכוהול. הבה נפצח בלדבר על נושא אלכוהול. כן, אז מה את אומרת? הולכים לדבר קצת על אלכוהול? יש לנו את זה? אין תאונה כזה וזה? אני לא יודעת, נראה. הזמן הזה יחד הוא הזדמנות להתעדכן ולהשלים פערים. להקשיב. ובעיקר לחלוק זה עם זה דברים מפתיעים שהם לא יודעים. זוהי הר חברון בהסעה. מה הולך, גברת שרה? ברוך השם, מה שלומך? גוד. כן. תשמע, יש לו. הייתי אומרת לך. זה כזה... רגע, לא, רגע. אנחנו דרייב, עכשיו אנחנו דרייב. רייט. איי. בהחלט. שקדוש. כן. איפה יש אלכוהול בחיים שלך? תמיד יש? תלוי איך את מגדירה אלכוהול כפרה עלייך. בירה נגיד לא אלכוהול מבחינתי. בירה היא אלכוהול, אז כן להגיד שלא. אוקיי, זה בירה, וואלה, כל מתי שאני רוצה. ולהשתכר, לא יודעת. כאילו כזה עם חברים, אבל לא עכשיו כל תקופה. כל כמה זמן זה? מה זה כל? לא יודעת, לא הרבה. כשאני שותת יודעת. אז איך שותים אצלכם? בשביל הפוזה יותר או בשביל האווירה? תשמע, זה נראה לי תלוי פשוט בסגנון של הסוגי ישיבות, אם אתה הולך, שותה. נגיד גיל 14, אתה מתחיל כזה לפתוח את העיניים. 14 עוד תיכון. לא, כן, 14, 15, אתה כזה, טוב, אני רוצה שלוק מהבירה, טוב, אני רוצה, כאילו, פה, אבל תן לי קצת, פה זה... כמו שנועם עושה לי בקידוש. בדיוק, אז אני נדלקת עליו. כמה זה נמצא בחיים של מתבגרים היום, לדעתך, נועם, לא אלכוהול? נמצא. בהחלט נמצא. כאילו, תלוי באיזה חברה, אבל בחברה שאני נמצאת בה זה נמצא. דבר ראשון זה כיף, בוא נתחיל בזה. דבר שני, לא יודעת, מרגיש לי שהדור הזה רוצה כאילו לעבור על גבולות, ואז זה כזה כמו... כאילו זה... יש בזה משהו שהופך אותך למגניב. זה כמו שנגיד יש את המבוגרים שכיף להם בסוף שבוע עכשיו לשבת ולשתות, ואני לא חושבת שזה נכון לנער לשבת בסוף שבוע ולשתות, אבל אני חושבת שנער שהוא בן 17 כן יכול לפי, כאילו בטוב טעם, אוקיי? קצת כאילו לשבת עם כמה בירות וחברים וכיף, סבבה ובנחת. משדרת קטע של אווירה. אז זהו, אז אם אתה שותה עכשיו, אתה מתוך מקום של שמחה וכיף ואווירה והכל טוב, אחלה. אם אתה יושב ושותה ואוי ועצוב ליברלי, בחיים לא. אז מה בעינייך הוא קו אדום? לשתות עם אנשים שאני לא מכירה. כאילו בכלל. אני בשביל לשתות, אוקיי, ולא כאילו לאבד את זה, אני חייבת לשתות במקום שהוא בטוח. שאני יודעת שבסוף כאילו בשביל אלכוהול זה משהו שהוא מטשטש, ופתאום אתה עייף, ופתאום אתה זה, ופתאום אתה לא מרגיש טוב. אתה צריך לדעת שאתה במקום, יש סביבך אנשים שאתה יודע שכאילו סבבה, שאתה סומך עליהם והכל טוב. אני חושבת, כאילו שוב, זה פשוט עניין של לדעת לשים את הגבולות שלך גם כשאתה לא מאוד מאופס, וזה מאוד חשוב בעיניי. ממש, כאילו לשים לב מה אתה באמת רוצה ומה אתה רוצה עכשיו, כי השיקול דעת שלך לא עובד כמו שצריך. מה את אומרת על העניין הזה של בנים ובנות ביחד ואלכוהול? תלוי איזה, ותלוי סיטואציה, ותלוי קשר. מה שתלוי נופל, תתחילי אחד אחד. אוקיי. אם חברים טובים, וואלה סבבה, אין בעיה בעיניי.
סומכים אחד על השני שוב, אבל זה תלוי כאילו אנשים, יש אנשים שיותר סבבה להם. אני אישית פחות כאילו אשתה עם בנים, אבל לא, למרות שגם כן. למה פחות אשתי עם בנים? כן, לא סומכת עליהם. אני חושבת שלשתות זה סבבה, אבל אם עושים את זה בצורה הנכונה, במקום טוב ועם אנשים טובים, וכאילו שהסביבה מאוד בטוחה, ואני חושבת כאילו הפחד ותור אומרים זה שזה לא יהיה בסביבה נכונה, ואז כאילו אני ארגיש לא מוגנת, או לא יודעת, שפשוט אני אהיה במקום לא בטוח. יש מילה אחת, אתה לא... מילה אחת. מה את צריכה? לכל פעם שאת שותה. תמיד להיות בשליטה. איווה, קונטרול. זה ברור. בשליטה, זה את יודעת מה, זה ברור. אז זה להרגיש את עצמך, כמו שאמרתי בהתחלה, כמו שאני אומרת לאחים שלי, אתה שותה קצת, מרגיש איך הגוף שלי מגיב לזה, ולפי זה אני מתנהל. עדיין כאילו מרגיש לי כאילו יש, טוב, זה חלק מכל הזה של כמה אני חי את החיים עצמם, ועם כל מה שמביא, אני לא בורח לשום מקום. אני נשאר עם כל הדברים. אני נראית לך כמו בורחת, אני נראית... לפעמים. סתם, לא, בסוף יש רגעים שלא בא לך. וזה הגיוני בעיניי ממש, זה ממש סבבה בעיניי שיש רגעים שלא בא לך לחשוב, בא לך פשוט להשתחרר מעצמך ולהיות בכיף שלך, ובעיניי זה ממש סבבה. זה לא נורא בעיניי. יותר המקום של אפשר להיות בכיף, אבל בוא תמצא, ואם לא טוב לך עם עצמך, אז בוא תמצא למה. זה לא אבל זה לא כאילו, יש כאלה, לא, אני כאילו ספציפית, זה לא שאני רק בורחת. אני מתמודדת, פשוט יש פעמים שבא לך אני לא לחשוב, להיזרק וזה, וזה ממש סבבה בעיניי. זה ממש לא נורא בעיניי. טוב, אם לא היית שם, לא הייתי סומכת עלייך וזה לא היה קורה, כי לא הייתי נותנת לך. כי באמת אני יודעת שיש לך שיקול דעת. וגם אני יודעת שאני מרגישה מה קורה. יודעת הכל. וואלה, שרה, תאמיני לי, אחד מהדברים החשובים שיש, שמדברים על זה פתוח. בגלל זה אני אומר תמיד, לא שם את עצמי כאילו במצב שוואלה, כאילו אתם באיזה עולם אחר, עולם חיצון. נמצאים פה ומדברים, חשוב לי שאת מדברת על הדברים האלה והכל פתוח, זה כיף. תמשיכי לשתף אותי בעזרת השם, שרה. ברור, זה כיף. באמת. לא, אני נגנבת מזה שאת כל כך מכירה את עצמך, כל כך יודעת ללמוד את עצמך, וכל כך כאילו ניגשת לדברים האלה שהם כאילו שנויים במחלוקת, ואולי יש בהם גם מידה מסוימת של סכנה. את כן ניגשת אליהם, כי זה כן מסקרן אותך, ובא לך להתנסות, אבל את כל הזמן בלמידה של זה, ובתשומת לב לעצמך ולסביבה שלך, ובקשב ובלמידה, וכאילו חוויה, אבל שהיא לא מופקרת, אלא עם נוכחות מאוד גבוהה שלך בתוך זה. אני שמחה לשמוע. הורים יקרים, אלכוהול זה דבר שנוכח בחיים של הרבה מהמתבגרים שלנו. הסרטון הזה יכול לתת לכם הזדמנות לפתח שיח משמעותי עם הילדים על הנושא החשוב הזה. אני רוצה להגיד תודה רבה לשותפים בפרויקט הזה, למחלקת נוער ולאהבה, ולמשפחות היקרות שפתחו את הלב ולקחו חלק.